כבוד הרב. ממחת עמוד ב', שורה שלישית מתחילת העמוד, קיית הרב יצחק. קיית הרב יצחק, תני. כבשה הצרת. כבשה הצרת ששחטן, שלא כמצוותן. פסולים, פירוש הדבר, אם הוא שחט כבשים בחג השבועות, שחט את זה לא כמצוותו, דיין, לא לשמה, פסול. ומה עושים איתם? תעובר צורתן ויצאו לבית השרפה. תעובר צורתן, פירוש הדבר, צריכים להמתין עד שהצורה שלהם תשתנה. מה הכוונה שהצורה שלהם תשתנה? לא הכוונה שזה יהיה מסריח שלא אפשר להתקרב לזה. תעובר צורתן, הכוונה זה צריך להמתין עד שיגיע הבוקר. שאז, ברגע שמגיע הבוקר, זה נפסל בלינה. יש איסור הרי. אתה תראו ממנה את בוקר, יש לך איסור כל דבר ודבר, אם עבר זמנו, הוא כבר נקרא נותר. אנחנו מכירים את זה מקורבן פסח. כשמשאירים את הקורבן פסח עד הבוקר, אז אסור לך כבר לאכול, אתה צריך לשרוף אותו. אתה לא שורף אותו ביום טוב, אתה שורף אותו יום למחרת, ביום הראשון של חול המועד. אבל פה אומרת הגמרא, תעובר צורתן, כי צריך לשרוף את זה, צריך להמתין לפני שאתה שורף. אתה תגרום לזה שיעבור כל הלילה, אל תעשה לו שום דבר, ואחר כך יצאו לבית השרפה. למה לא שורפים את זה מיד? כי זה ביזיון קודשי, אנחנו מבואר בגמרא. קורבן שהוא עדיין בעצם כבר יכול ראוי, במידה מסוימת, פה עשית את זה לא לשמה, אבל אם זה היה קורבן רגיל, זה היה קורבן שהיה ראוי, היה ראוי לאכילה. הוא פסל אותו עכשיו, בגלל שהוא חשב לא לשמה, אז זה ביזיון הקודשים, לכן, מה זה? בדיוק, סופים, אז לא, לא מתאים, אבל לכן אומרים לך, תמתין, אומרים שתמתין, תמתין עד זה אחר הבוקר. ברגע שיגיע הבוקר, תשע, יגיע הבוקר, תוכל לשרוף את זה. אמר רב נחמן, אז אומר רב נחמן לרב יצחק, אומר לו, מר דמקיש לו לחטאת, תני פסולים. אתה סובר שיש עקש בין הדין של הכבשים של חג השבועות לקורבן חטאת. וכיוון שכך, אז אתה אומר שאם יש כבשים שהוא שחט אותם לא נשמע, אז מה הדין שלהם? הדין הוא שלהם שהם פסולים. מה דורשת? כתוב הפסוק. ועשיתם שעיר עזים אחד לחטאת. ושני כבשים בני שנה לזבח שלמים. זה פסוק בתורה. לגבי קורבן של חג השבועות, כתוב לך שעיר עזים אחד לחטאת, ושני כבשים לשלמים. אז אומרת הגמרא, כיוון שזה נזכר באותו פסוק, גם החטאת וגם השלמים, אומרת הגמרא, זה יוצר חיבור ביניהם, זה הקש. אתה עושה חיבור ביניהם, שמלמד אותנו, שכמו שחטאת נפסלת, אם שחטת אותה לא לשמה, גם שלמים אם שחטת אותם לא לשמה, הם פסולים. אומרת הגמרא, זה דעת רב יצחק. אומרת הגמרא, תנא דבי לוי, אומרת הגמרא בבית מדרשו של לוי, הוא לומד, הוא לא עושה קש בין חטאת לשלמים, אומרת הגמרא, הוא לומד שלמי חובה משלמי נדבה. הוא סובר ששלמים, אפילו שלמים של חובה, ששחטת אותם לא לשמן, שחטת אותם לא כפי מצוותן, עדינו שהם קשרים. מה הסיבה? אומרת הגמרא, לומדים שלמי חובה משלמי נדבה. מה הפירוש לומדים שלמי חובה משלמי נדבה? כמו ששלמי נדבה, אם שחטת אותם לא לשמע, עדינו שהם קשרים, כך כתוב מסכת זבחים, שלמים של נדבה ששחטת אותם לא לשמע, קשרים. אומרת הגמרא, אז גם שלמים של חובה, אם שחטת אותם לא לשמע, גם כן קשרים. אז אומרת הגמרא, כתוב בגמרא במסכת זבחים, ששלמים של נדבה, ששחטת אותם שלא לשמה, קשרים. כך כתוב בגמרא מסכת זבחים. כתוב שמה, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה, קשרים. כתוב שמה, בכלל הרשימה הזו של זבחים שנזבחו שלא לשמה, מה זה? כתוב שמה שזה שלמים של נדבה. אומרת הגמרא, אנחנו לומדים שלמים משלמים, שלמים של חובה משלמים של נדבה. הקורבן שאתה מביא בחג השבועות, שלמים, זה חובה. שלמים של נדבה, זה בן אדם שיתנדב שלמים. כשם אומרת הגמרא ששלמים של נדבה, הדין הוא שאם עשית לא לשמה, כשר, הוא הדין גם פה. הכבשים של העצרת,
של חג השבועות שחטת אותם לא לשמן, אל תגיד לי פסולים. נכון, אבל הוא לומד, הוא לומד ש... נכון, אבל הוא לומד עצם זה שזה אותו סוג קורבן, אז אפשר לחבר ביניהם. כיוון ששניהם שלמים, אז אני מדמה זה לזה, כמו ששניהם של נדבה, הדין הוא שעשה שלא לשמע כשר, הוא הדין שניהם של חובה, עשה לא לשמע גם כשר. דתני לוי, טוב, נראה, זה עכשיו מה מעריכה בנקודה הזו. אומרת הגמרא, דתני לוי, דתני לוי, כתוב בברייתא ככה. אומרת הגמרא, שם הברייתא הזו מדברת לגבי נזיר. נזיר, כשמסיים את ימי נזירותו, אז הוא צריך להביא שלושה קורבנות, חטאת, עולה ושלמים, שלושה קורבנות. חוץ ממה שכתוב שהוא צריך גם כן לגלח את כל שיער ראשו. צריך להביא שלושה קורבנות. קורבן שלמים שהוא מביא צריך להיות עיל יותר משנה. צריך להיות בשנה השנייה שלו. עיל שהוא התחיל את שנתו השנייה. זה, מה זה? גדול. אז כתוב שהוא מיוחד, כתוב שמגיע, מביאים אותו עם כמה סוגי לחמים, כמו שאנחנו מכירים מקורבן תודה שמביאים לחמים. גם נזיר צריך להביא כמה סוגי לחמים. והיו עושים לזה תנופה. כמו שבחג השבועות, חג השבועות ראינו שעושים תנופה עם שתי הלחם, אז גם פה צריך לקחת את הלחמים הללו שמביא הנזיר, להניף אותם, אבל לא עם כל העיל. זאת אומרת שהעיל גדול, אי אפשר, זה כבד מדי. אז פה חוסכים לו, לא צריך להניף את הכל, אלא לוקחים את, לוקחים את הזרוע, הזרוע הימנית שבישלו אותה, הזרוע הימנית של העיל שבישלו אותה, ומניפים את זה ביחד. הדין הוא שכל שלמים של נדבה, אדם שמתנדב קורבן שלמים, יכול לאכול את זה במשך שני ימים ולילה שבאמצע. שני ימים ולילה שבאמצע. שלמים של נזיר, שלמים של נזיר זה גם שלמים, אבל הוא יכול לאכול את זה רק יום ולילה. בשונה, כן. השלמים הללו, למעשה זה לא כתוב מפורש, רק לומדים את זה, הגמרא לא בעצם מדין של קורבן תודה. אז כתוב שמה... יש לו בעיה, אם הוא מביא את זה אחר הצהריים... אז הוא לא יכול את זה, להספיק לאכול את זה במהלך הלילה ובמהלך היום שנשאר לו ובמהלך כל הלילה, נכון? כן, אז כתוב ככה, כתוב שהקורבנות, הקורבנות של השלמים של הנזיר, כתוב אם הוא שחט את זה, קורבנות שלמים של נזיר, שהוא שחט את זה לא כמצוותו, שחט את זה לא נשמע. לא לשמה, יש כאלה שאומרים, בנזיר, יש כאלה שלא הכוונה שהוא שחט את זה לא לשמה, ככה מפרשים אומרים, הכוונה שהוא שחט את זה בשנה הראשונה, במקום בשנה השנייה. אמרנו שהעיל צריך להיות בשנתו השנייה, אז אם הוא שחט את זה בשנתו הראשונה, גם כן זה סיבה לפסול, זה עד כדי כך, זאת אומרת, זה בלי מחשבה, פה זה לא קשור מחשבה. ככה יש פירוש בגאונים, שמסבירים שהפסול פה זה לא פסול במחשבה, אלא פסול בעצם בקורבן עצמו. מה? בגיל. בגיל, בדיוק, פסול בגיל. אומרת הגמרא, כן, אומרת הגמרא ככה, שר שלמי נזיר, ששחטן שלו כמצוותן, אומרת הגמרא, כשרים ולא עלו לבעלים לשם חובה, ונאכלים ליום ולילה, והם טעונים לא לחם ולא זרוע. זאת אומרת, אף על פי שאמרנו שבנזיר הזמן של האכילה של השלמים שלו זה רק יום אחד ולא שני ימים, יום ולילה, אומרת הגמרא, כיוון שאתה עכשיו שחטת את זה שלו כהלכתו, אז בעצם זה לא מתיר לנזיר לסיים את ימי נזירותו. אם הוא לא סיים את הקורבן כמו שצריך, אז לכן אומרת הגמרא, אתה לא יכול להניף. אם המחשבה שלך הייתה מחשבה לא טובה, המחשבה הייתה בשעת ההקרבה. הרי הענפה, הצנופה, מתי נעשית? אחרי ההקרבה, אחרי הכל. אז אתה לוקח ומבשל את הזרוע, ואז אתה עושה תנופה. אחרי שזה כבר בשל. אומרת הגמרא, ברגע ששחטת שלא כמצוותו, אז אתה יכול אמנם, זה קשר שאתה יכול להמשיך להקטיר את האמורים על גבי המזבח, אבל אומרת הגמרא, זה לא עלה לבעלים לשם חובה. מה רואים מפה? רואים מפה ששלמים, ששלמים של חובה, שהוא שחט אותם, שלא כמצוותם, פה השלמים הללו של הנזיר, זה לא נדבה. הוא חייב להביא. אמנם זה הוא, זאת אומרת, אמנם זה תהליך שהוא הביא על עצמו. כל אדם לא מחויב להביא את זה. אדם שעשה מעצמו נזיר, אז עכשיו הוא חייב. אז אומרת הגמרא, הרי לך, שאם הוא שחט את זה שלא כמצוותו, כתוב לך מפורש, קשרים, אומרת הגמרא, אז גם... בחג השבועות, אם יש לך שלמים שהם נקראים שלמים של חובה, אם שחטת אותם לא כמצוותן, גם כן הדין הוא שהם כשרים. אבל
לא יצא. בסדר, לא יצא, לא יצא, אבל לא צריך להגיע למצב כזה. אומרת, אבל אתה שנית, זה מה שאומר לו, אומר, אתה שנית, פסול, אבל מה שמעת פסול, אני חולק עליך. אבל אתה מבין עכשיו שזה היה פסול, רק במקרה שלא הוציאו. זה הוא לא הוציא, זה הוא לא כתב. זה תוספת שלך, אבל... מקרבים את הקורבנות. כן. ומה עושים? אוכלים את הבשר? אז לא, אז אי אפשר לאכול, בוודאי שאי אפשר לאכול. אבל מבחינת, אבל עוד, מבחינת הקורבן, האם הקורבן הזה כשר או פסול, הוא אמר לה, אתה אמרת לי פסול, לפי דעתי, טעות. לפי דעתי זה כשר. כשר להקרבה. כשר להקרבה בדיוק, שאני יכול להמשיך את התהליך, בדיוק. יכול להמשיך את התהליך של ההקרבה, אבל זה לא מתיר לאכילה. להתיר באכילה זה לא מתיר, לפי כולם זה לא מתיר. אבל השאלה אם יש לך אפשרות להתקדם בתהליך של ההקרבה או לא. זה המחלוקת. מה זה נותן? האם הקורבן הזה, עוד קורבן הקרבתי ועלה לרצון, או שהקורבן הזה, כולו, מתחילתו בסופו, הוא קורבן בעייתי? אתה צודק מבחינת הכללים, מבחינת הסדר, סדר יום של חג השבועות, הוא לא יעיל הרבה, הוא לא יתקדם הרבה. הוא צריך להתחיל את התהליך הכל מההתחלה. מבחינת הכשרות, מה דן, האם זה קשור? זה לא, זה לא עוזר, אין לזה ביטחון. לא עוזר שם. שואלת הגמרא של... מה זה? אולי במידה מסוימת. זה מעלה מסוימת, שולדת הפסול לבית המקדש. כי סוף סוף הקורבן הזה קשר. נכון? כן, כן, סורי, כן. מטר. מה? בעיקר זה הקרבת הקורבן. גם הוא לא יצא ידי חובה, וגם אתה צריך להביא עוד אחד, וגם אתה צריך לסורי את הבשר. כן. משתדלים כמה שפחות להביא קורבנות. מה זה אתה שורף את הבשר? כן, כן. בדיוק, הם משתדלים כמה שפחות יבוא פסול לבית המקדש. כן. שואלת הגמרא, שואלת הגמרא מטר. כתוב ככה, כתוב, אשם, אשם בן שנה. והביא בן שתיים. אדם שעבר איזושהי עבירה, שהוא חייב להביא בגינה, להביא קורבן אשם. למשל, אדם שהפקידו אצלו איזשהו חפץ, באים ודורשים לו את החפץ, הוא נשבע שהוא לא קיבל שום דבר, או שהוא יחזיר את החפץ, אוהב טוב ידעו, או שהוא נשבע על שקר, והוא נשבע על שקר. בסוף הוא בא ומודה שהוא הגנב, שהוא לקח וקיבל פיקדון, והחליט להשאיר את זה אצלו, להעלים את זה ממנו, להעלים את זה. אז הדין הוא שהוא צריך להביא קורבן אשם. זה קורבן של חובה, קורבן שהוא מחויב להביא אותו. אז אדם שמחויב להביא קורבן אשם, בואו, התחיל להביא קורבן אשם בן שנה. והוא הביא בן שתיים, הביא קורבן אשם בן שתיים, זאת אומרת בן שנתיים, או שהתחייב להביא בן שתיים והביא בן שנה. יש בזה כמה וכמה כללים בזה, יש לנו, הגמרא אומרת, יש שישה סוגי קורבן אשם. שישה סוגי אשם יש. שניים, קורבן אשם נזיר וקורבן אשם מצורע, כתוב בתורה כבש. דורש את הגמרא, למה נאמר כבש? הכוונה שיהיה בשנתו הראשונה. בשאר האשמות, יש לנו אשם גזלות, אשם מעילות, אשם שפחה חרופה, אשם תלוי, אשם לא כתוב כבש, שם כתוב עין. כיוון שנאמר עין, זה יותר גדול, הוא כבר יותר משנה. אז אומרת הגמרא, אדם שהתחייב להביא כבש בן שנה, למה הוא התחייב? מה הדוגמה שאמרנו? הוא אשם נזיר, הוא אשם מצורע, והוא הביא בן שנתיים. או הפוך, הוא חייב להביא, חייב להביא, עין, חייב להביא כבש בן שנתיים. כמו שאמרנו, אשם גזלות, אשם מעילות, והוא הביא בן שנה. מה הדין? פסולים. זה פסול. ותעובר צורתן, אחרי ששחטו, פתאום מגלים שהעיל הזה שהוא הביא, או הכבש הזה שהוא הביא, זה לא מה שנדרש. מה עושים? תעובר צורתם, משאירים אותם כל הלילה, ויצאו לבית השריפה. למחרת בבוקר, שורפים אותם. כן. לא, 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 לא שחטו אותם כבר. שחטו אותם, מביאים, שורפים את הבשר. כי אמרנו, שיניתם... למה אתה לא ממשיך? או, הנה, זה עכשיו מה שאני אמר. אומרת הגמרא, או, יפה, אבל אומרת הגמרא, עולת נזיר, ועולת יולדת, ועולת מצורע, שהיו בין שתי שנים ושחטן כשרים. הדין הוא, גם נזיר וגם יולדת וגם מצורע, כל אחד מהשלושה הללו, צריך להביא כבש בין שנה. כבש בין שנה. עכשיו מה קרה? הם הביאו כבש בין שנתיים, מעט שנה. אומרת הגמרא, אפילו שלא יצא ידי חובה, כי לא זה מה שהיית צריך להביא, אבל כשרים. כשרים, אפשר להקריב את זה על גבי המזבח. למה? אומרת הגמרא, יש לנו כלל.
אנחנו עושים השוואה בין עולת נדבה לעולת חובה. ושלמים של חובה, אשם של חובה, משווים אותו לאשם של נדבה. מסבירה הגמרא. כללו של דבר, כל הכשר בעולת נדבה, כשר בעולת חובה. אם יש לך עולה שנשחטה לא לשמה, או שהבאת אותה בשנה השנייה, בשעה שהיית צריך להביא בשנה הראשונה, הדין הוא אומר את הגמרא, כשר. אומר את הגמרא, כיוון שזה כשר בעולת נדבה, אז גם בעולת חובה זה כשר. לכן מה כתוב לנו פה? עולת נזיר, עולת יולת, עולת מצורע, שהביאו בין שנתיים בשעה שהיו צריכים להביא בין שנה, כשר, רק לא עולה לרצון. אומר את הגמרא, וכל הפסול בחטאת, פסול באשם, חוץ משלא לשמו. אומרת הגמרא, אם יש לך בהמה שלא הייתה בשנה הנכונה שלה, לגבי אשם, אמרנו לפעמים מביאים אשם שהוא קורבן בן שנתו, לפעמים מביאים אשם שהוא צריך בן שנתיים, אתה הלכת והפכת את זה, או אם הבעלים, כבר נתכפרו על ידי קורבן אחר, אז כבר אין לך צורך בקורבן הזה. אומרת הגמרא, זה פסול בחטאת, אז זה פסול גם באשם. חוץ אומרת הגמרא משלא לשמו. שלא לשמו אומרת הגמרא, החטאת פסולה, האשם כשר. הגמרא לומדת את זה עם פסוק. כתוב, ושחט אותה לחטאת. אומרת הגמרא, מה זה אותה? דווקא את החטאת אתה צריך לשחוט לשם חטאת. ואם שחטת את זה לשם משהו אחר, זה פסול. משמע ששאר הקורבנות, אם שחטת אותם לא נשמע, כשרים. אז אומרת הגמרא, כתוב פה מפורש, שעולת חובה, שעבר הגיל, והבאת אותה, הדין הוא שהיא כשרה. לפי אומרת הגמרא, לפי רב יצחק, הדין הוא שהקורבן הזה פסול. הקורבן הזה פסול, שם הגמרא מזכירה, גם עולה וגם חטאת, הכל נזכר שם ביחד. מתרצת הגמרא, הייתה נתנה דבן לוי. באמת, זה לא מתאים רבי יצחק, כי מי שאמר את זה, זה לוי. מחלוקת בין לוי לבין רבי יצחק, האם זה כשר או פסול. כמו הברייתא שהזכרנו קודם, הבאנו ברייתא לגבי כבשים של שלמים, של עצרת, האם הם כשרים או פסולים, הביאה הגמרא פסולים, אמר הגמרא, זה לא לפי כולם. למה? כי יש גרסה שאומרים שזה כשר, המחלוקת שהזכרנו קודם. תשמע, אומרת הגמרא דתני לוי, כתוב הברייתא, אשם נזיר ואשם מצורע, ששחטן שלא לשמן כשרים, ולא עלו לבעלים לשם חובה. פירוש הדבר, יש לך קורבן אשם של נזיר, וכן קורבן אשם של מצורע, שחטת את זה לא לשם הקורבן שצריך להביא, כשר, רק לא עולה לרצון. שחטן, אומרת הגמרא, מחוסר זמן בבעלים, פירוש הדבר שהבעלים הללו לא היו ראויים להקריב. זה נקרא מחוסר זמן בבעלים. מה הכוונה? אם יש בן אדם שנטמא, הוא צריך להמתין עד הערב כדי שהוא יהיה טהור, הערב שמש זה נקרא, והוא לא המתין, זה נקרא מחוסר זמן בבעלים. הבעלים, יפה מאוד, הבעלים שהוא חיסרון בזמן, והוא שחט את זה משעה שהבעלים לא יהיו ראויים. בשעה שהבעלים לא יהיו ראויים עדיין, אומרת הגמרא, או שהיו בין שתי שנים, היה צריך להביא בין שנה, ושחטן פסולים. אומרת הגמרא, ואם איתה, אם אנחנו עושים השוואה בין קורבנות של חובה לקורבנות של נדבה, אומרת הגמרא, לגמר משלמים, אומרת הגמרא, אנחנו צריכים ללמוד דין אשם מדין שלמים, שמה? כמו ששלמים של נדבה, אם שחטת אותם בשנה השנייה זה כשר, אז גם אשם צריך להיות כשר. למה כתוב פה פסולים? כך שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, מה זה? מה זה לפני הזמן? הנה, אנחנו דומים, במקרה שהוא שחט אותה שלא בזמנו. או שנה ראשונה או שנה שנייה. אז כתוב פסול. אז מה? בבעלים. שהבעלים היו לפני הזמן. אז שם כתוב גם כן פסולים. כן, אבל איך זה לא משאיר? לא, זה אותה ברייתא, אז הגמרא הביאה את זה דרך אגב. לא, זה לא הנקודה פה. לא, לא, זה לא הנקודה. הנקודה החלק הראשון, כן, כן. כן, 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 כן. אומרת הגמרא, מתרצת הגמרא, שלמים משלמים גמר, אשם משלמים לא גמר. אומרת הגמרא, מה שאתה יכול להשוות, זה רק אותו סוג קורבן, שלמים משלמים ולא אשם משלמים. למה לא? שאלת הגמרא, והיא גמר שלמים משלמים, אז מה הבעיה? אז אתה תלמד את שאר הקורבנות. שאר הקורבנות, אתה יכול ללמוד גם אשם מאשם, עולה מעולה, חטאת מחטאת, כל הסוגים, מה ההבדל? למה שיהיה חילוקים ביניהם? אומרת הגמרא, תלמד אשם נזיר ואשם מצורע מאשם גזלות אשם מעילות, או אשם גזלות ואשם מעילות מאשם נזיר ואשם מצורע. כל הקורבנות, אומרת הגמרא, תלמד אחד מהשני. למה אנחנו אומרים שפסול? כתוב שמבית בשנתו השנייה פסול. אומרת הגמרא, אמר רב שימי בר אשי, דנים דבר שלא בהכשרו מדבר שלא בהכשרו.
ואין דנים דבר שלא בהכשרו, מדבר בהכשרו. אומרת הגמרא, בן אדם למשל, נדר נדר להביא כבש בשנתו הראשונה. כבש, בן שנה, זה הנדר שלו. ובסופו של דבר הוא הביא איל בשנתו השנייה. הדין הוא שקורבן, קורבן של שלמים של נזיר, מה שהזכרנו קודם, אם הקרבת אותו לא לשמה, הקרבת אותו לא לשמה, או בשנה השנייה, כשר. אומרת הגמרא, אתה יכול ללמוד דבר שהוא קרב שלא ראוי, מדבר שהוא קרב שלא ראוי, כמו קורבן שלמים. קורבן שלמים של נדבה, כשר שלא לשמה, או בשנתו השנייה, אז אומרת הגמרא, כל זה רק בדיעבד. בתחילה, ודאי שצריך להקריב בשנתו הראשונה. אומרת הגמרא, אתה לא יכול ללמוד מאשם גזלות, או מאשם מעילות, אחד מהשני. למה? כי מן הדין צריך להקריב אותם בשנה הראשונה. אז אומרת הגמרא, בדיעבד זה יהיה כשר בשנה השנייה. ככה אתה רוצה לומר לי. אומרת הגמרא, זה לא נכון. למה? כי פה השם גזלות והשם מילות אתה צריך להקריב בשנה השנייה. אז אתה לא יכול ללמוד דבר מדבר. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.